עד עכשיו הייתי באיזשהו מסלול שידעתי מה היה אתמול ומה יהיה מחר. ומכאן ואילך התחלתי עם מסלול חדש שלא ידעתי לקראת מה אני הולך. כשאני רציתי דווקא ללכת לישיבת חב"ד, שבחורים רגילים. פשוט חב"ד הקים מבית, לא לישיבה של בעלי תשובה. למדתי איך לקבל ולאהוב, ולאהוב את השני באשר הוא, לא משנה מי הוא ומה הוא ואיך הוא נראה. כן, הדבר שעליו חונכנו בישיבה זה להגשים את הרצון של הרב, להגשים, לצאת לשליחות, לצאת לקרב עוד יהודים. ההורים שלי הם לא חבדניקים, הם משתייכים לציבור של הכיפות הסרוגות. אח שלי הוא זה שהתחיל את הקשר, הוא נהיה חבדניק. ואז אני בתור אח קטן הושפעתי ממנו. עכשיו, המשכתי ללמוד במוסדות הרגילים, והקשר שלי עם הישיבה נוצר בעקבות בחורים שהיו מגיעים למסור שם שיעורי תניא, שיעורי חסידות. אז בעצם היה לי כבר קשר את הזיקה החבדית. אבל את הקשר הממשי עם חבד, עם, בצורה ממשית, זה התחיל שם. והדבר הזה מאוד ראיתי בלימוד של הישיבה, בלימוד של הרמים, הפשטות הזאת. זאת אומרת, אנחנו לא מחפשים פה להתגדל, לא לומדים תורה בשביל להרגיש עוד מציאות, להרגיש שלמדנו ככה וככה דפים, אלא בעצם בזה אנחנו מתחברים לאמת הפנימית שלנו, לנותן התורה. החדירו לנו בישיבה מאוד חזק, כיוון של שליחות, ואצלנו בכל אופן, הרצון של הרב מבטא את הרצון של הקדוש ברוך הוא. ולכן הדבר שעליו חונכנו בישיבה זה להגשים את הרצון של הרב, להגשים, לצאת לשליחות, לצאת לקרב עוד יהודים, וזה בעצם המטרה.